קול אחר. ערב טוב, שלום. ערב טוב. אז נכון שאתם מצטערים על העלייה לפלייאוף העליון? ממש לא. נראה ממש שכן. למה? נראה שיש על מה להצטער. יש קצת תחושה שכאילו כבר אפשר ללכת לים במכבי חיפה. לא, ממש לא. ממש לא. יש עוד מטרות העונה. זה מחשבות לוזריות כאלה לא עוברות בראשנו. בוא תספר לנו מה המטרות של מכבי חיפה עד סיום העונה. לנצח את כל המשחקים עד סוף העונה. ואתה מאמין שזה אפשרי? בוודאי. כי אתמול זה נראה מאוד רחוק מ... נכון, אתמול זה לא נראה טוב. אתמול זה נראה פערי רמות מאוד גבוהים. יחד עם זאת, צריך לזכור שמכבי חיפה שיחקה אתמול בסגל שהוא מאוד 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 חסר. במשחק חוץ הכי קשה בארץ, מול הקבוצה הטובה בארץ. תוך כדי משחק, טראומה, לא קלה. מה שלמה אגב? מה שלמה סל מנחם? בסדר גמור, הוא חוזר לעצמו, לדעתי הוא תוך יומיים ולחזור לאימונים. הוא כבר השתחרר מבית החולים? בוא תסתפר למאזינים. היה לנו דקות של חרדה, כל מי שראה את המשחק אתמול. 10 דקות של חרדה, של אי-ודאות מאוד גדולה לגבי מצבו. הוא נחת נחיתה לא טובה על הראש, הוא בלע את הלשון, איבד את ההכרה. לא בדיוק ידענו מה מצבו. לא היה נעים. דקות מאוד קשות, אבל יחד עם זאת אנחנו שמחים מאוד שבבדיקות שלאחר מכן נעשו בבית חולים סורוקה לא נמצא שום ממצא שהוא חריג. דודו, אתה יכול קצת לשפוך לנו יותר אור על מה שקרה במגרש באותו הרגעים? הצוות הרפואי הוא זה שטיפל בו? או שאחד השחקן? כן, הצוות, מי שרץ אליו ראשון היה הצוות הרפואי שלנו בראשותו של דוקטור ברבר. עמי ברבר הוא הרופא של המועדון. הוא בלע את הלשון, ומי שיודע ומי שמבין בפציעות כאלו במקרים מהסוג הזה, שכל שנייה היא קריטית בבליעה של לשון. ראה ערך מני לוי. מני לוי בעצם מה שקרה לו זה אירוע לבבי. פה היה בליעה של לשון, הלשון פשוט התקפלה ונכנסה לתוך הגרון, שזה... יותר נכון, ראה ערך פרננדו טורס לפני חודש. משהו כזה, כן, שזו סיטואציה מאוד מסוכנת של כמה דקות, של אפילו לא דקות, שאם אתה לא מצליח להוציא את הלשון, היא נעלת בצורה שמאוד קשה למשוך את הלשון החוצה, צריך מיומנות ויכולת להוציא את הלשון החוצה ולמנוע עד כדי מוות, חניקה מה שנקרא. הוא הצליח לעשות את זה, הדוקטור, הוא עדיין היה מחוסר הכרה במשך 10 דקות עד שהוא הגיע לאמבולנס, ובאמבולנס רק הוא התחיל להבין שהוא בעצם נפצע, הוא איבד את ההכרה, הוא גם איבד את הזיכרון שלו לכמה רגעים. וואו. ולא פשוט, החשש הגדול אחר שהוציאו את הלשון, החזירו אותה למקומה, זה שאיזשהו שבר חלילה או משהו באזור הגב, כתפיים, צוואר, בעיקר הצוואר. הייתה נפילה משראה אותה מאוד מאוד קשה. כן, ולא נעימה. באמת ראינו, אז מלבד הפציעה רגע, הקבוצה באמת נראית מאוד קבויה. בשביל זה הבאתם את גיא לוזון, לא רואים שיפור בביצועים. עד כה גיא לוזון נימן את מכבי חיפה 5 משחקים. 3 הוא ניצח, 2 משחקים דווקא במאני טיים, רעננה וגם בתאו שלהם בטדי. כן, הוא הוכיח את עצמו. אתמול זה לא נראה טוב, אתמול זה לא נראה טוב. גם נכון, מול אשדוד זה לא נראה טוב. נכון, יחד עם זאת תזכור. שהוא נמצא פה חודש וחצי, שהסגל הוא משחק עם סגל מאוד מאוד חסר. אנחנו מאוד מאמינים בגיא. אנחנו לא מתרצים, אנחנו מאוד מאמינים בגיא. השחקנים מאוד מחוברים אליו. מה אתם מספרים לכל המנויים שכל פעם חוזרים הביתה מורחזבים בסוף עונה, ורוצים לקנות מנוי חדש לעונה הבאה, עם איזה ראש מורם הם חוזרים לעונה חדשה? אני יכול להגיד להם דבר אחד, שהכי קל זה לחשוב בדיוק כמוכם. למה אנחנו צריכים את זה? המחשבות הלוזריות. אנחנו לא מרימים ידיים. אנחנו ננסה כל דבר, נהפוך כל אבן, ונהפוך כל... ננסה ונמצא בסוף את הדרך ואת השביל להביא את הקבוצה, את המועדון הזה ואת הקבוצה למקומות הנכונים ולמקומות שהיא צריכה להיות. אנחנו לא מרימים ידיים. אנחנו ננסה ובסוף אנחנו נצליח. הכי קל זה פשוט לבוא ולהגיד ינקלה, אנחנו נלך, שיבוא מישהו אחר, שינסה לקחת. זה הכי פשוט בעולם. אנחנו... לא מתכוונים לוותר, לא מתכוונים לעשות את הכל. ודווקא בשנתיים, 3 האחרונות, בעיקר בשנה האחרונה, נעשו, באמת, נעשו לא מעט שינויים.
זה לא עבד. יחד עם זאתי, לא מורים ידיים. דודו, לא עכשיו... יש קבוצות כמו, לצורך העניין, Manchester United, שמועדון פאר. אלף אלפי הבדלות. שש שנים. לא, ביחס, באופן יחסי. אבל... שש שנים לא מצליח. מילאן, מועדון ענק, שש שבע שנים לא מצליח. מרסיי בצרפת. מועדונים ענקים. ויש תקופות כאלה בכדורגל. הכי קל זה להרים ידיים. אוקיי, אז... הכי קשה זה לבחור בדרך. לחזור למסלול. אז אתה בעצם אומר לי שהעתיד צופן דברים טובים למכבי חיפה, ורק האוהדים צריכים להיות סבלנים. לאוהדים אין הרבה ברירות, הם אוהדים את הקבוצה באש ובמים. כן, אבל תשמע, מכבי חיפה של הקהל שהוא ידוע בזה שהוא הולך בקבוצה באש ובמים. נכון, אני אומר, אין להם הרבה, אין להם הרבה ברירות לאוהדים. זה לא, אתה יודע, אוהד זה לא כמו לקוח שפעם בוחר במסעדה הזו, או פעם קונה במחנות בגדים הזו. הוא אוהב את הקבוצה. והוא כואב את הכאב שלה. והוא אוהב את המועדון בעצם. בדיוק, הוא חש את התוסקול. אין לו הרבה ברירות, זה טבוע בו. עכשיו, יחד עם זאת, הם מבינים את זה. הקהל שלנו קהל נפלא, הוא קהל אדיר. הוא מבין שהמועדון עושה את הכל, ורוצה להגיע למקום טוב יותר. הוא מבין את זה. הרי לא ייתכן שב-3-0 מתחילים לעודד יותר ממה שעודדו ב-0-0. דודו, תגיד לי רק שאלה אחרונה לסיום בבקשה. הקבוצה יוצאת לפגרה עכשיו שכמעט שבועיים בגלל משחקי הנבחרת. יש איזשהו תוכנית אימונים מיוחד, איזשהו לוז שהכנתם לשחקנים, משהו בשביל קצת להרים אותם מהמצב הלא פשוט שהקבוצה הגיעה אליו אתמול? ההפסד של אתמול הוא הפסד מאוד, באמת, הוא הפסד לא קל. לא קל למועדון כמו מכבי חיפה, לספוג דבוסג שכזו. יש לנו שבועיים באמת להתאושש. אתה יודע, יש כאלה שאומרים שהפגרה באה בזמן, אז הפגרה באמת באה בזמן. אנחנו נקבל בחזרה את דמרי, את אלי רנטר, שזה כוח משמעותי מאוד למכבי חיפה. את יאני סלושי, את וצק, אסמאעיל ריאן, עוד שלושה שחקנים חשובים שלא היו בסגל. גם את אזימי, שהוא גם אחד החלוצים שלנו, חלוץ חדש, הגיע מנורבגיה. ונרענן את הכוחות ונבוא לקראת המשחק עם בית"ר ירושלים, שהוא משחק סופר חשוב, שאנחנו שם, אם אתה שאלת על המטרות, אחת המטרות היא לקחת את המקום הרביעי שיכול להוביל לאירופה. אז העונה הזאת היא רחוקה מלהסתיים, ויש את המשפט שאומר, איך שאתה מסיים את העונה, ככה אתה מתחיל את העונה של אחריה. אני מקווה באמת שבאמת, באמת, באמת, אנחנו מאוד מאמינים בגיא, אנחנו יודעים שהוא יביא אותנו למקום טוב יותר, ואנחנו מצפים לימים טובים יותר. בסדר גמור, דודו בזק, דובר מכבי חיפה, תודה רבה לך. קול אחר.